כבוד הגאון הצדיק, האדמו"ר רבי דוד חי אבוחציר השליט"א, בכבוד. רבותיי, מבקשים צעד אחד לקחת, כל הקהל צעד אחד אחורה, כבוד התורה, לרדת מהבמה, בבקשה. ברשות מרנן ורבנן, הרבנים הגאונים, כל אחד ואחד לפי כבודו ולפי מעלתו, ברשות המערה דיאטרה, ברשות בניה הקדושים והטהורים, האדמו"רים, הגאונים, המקובלים, הצדיקים, גיסי היקר, הגאון הגדול, האדמו"ר רבי חיים פינטו שליט"א, ואחיו הצדיק הגדול, האדמו"ר בנם של קידושים ורעילים ותרשישים, האדמו"ר רבי דוד שליט"א, וכל בני הצדיקים, האדמו"רים, הקדושים והטהורים, זרע קודש מצבתם. וברשות קהל קדוש, קהל נכבד, אתה השם תשמרם וקצינה רצון תעתרם, אמן כן יהיה רצון. שלמה המלך עליו השלום אומר, אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצאן וראי את גדיעותייך על משכנות הרועים. מורי ורבותיי, שמענו דבריו חוצבי להבות של הגאון הגדול בנם של קדושים, מורנו ורבנו רבי דוד שליט"א, שאמר דברים שביודעו מכירו כאמינה, מתוך היכרות של המשפחה, מתוך הערכה גדולה, מתוך הקשר הגדול שהיה למרן זכר צדיק וקדוש לברכה, למשפחה הקדושה והטהורה. הוא יכול להעיד, אין אומרים למישהו רעה שיבוא ויעיד. אבל מורי ורבותיי, כאשר אני ניצב כאן בחרדת קודש ואני נזכר, מורי ורבותיי, למעלה מ-50 שנה, כאשר גיסי הצדיק, שמור אבי אהב אותו אהבת נפש, ממש כבנו, אהבה שאין לה שיעור ואין לה גבול, ככה אהב את כל המשפחה הקדושה, את הבנים הקדושים, ואת אביהם הגדול והקדוש והטהור המקובל האלוקי, ידיו רב לו בתורה ובגמרא ובזוהר ובניסר, שאנחנו הכרנו אותם למעלה מ-50 שנה. מה אומר לכם, מורי ורבותיי? כמה שנדבר, יכלה הזמן והם לא יחיו. אישה צדקת כזו, שמחברתו בקודש של גאון הגאונים וקדוש הקדושים, בינם של הראלים ותרשישים, שמי ששומע את השם רבי חיים פינטו עליו השלום הגדול, וגם זה שאחריו, גם כן אני אומר, שניהם גדולים, רק הגדול הגדול והגדול, אנשים שהיו בעלי רוח הקודש, אנשים שעשו, פעלו כל מפעל למען כל כלל ישראל בכל מקום שהם. אז מה הפלא שאתם רואים מביניהם ובני בניהם, בנכדיהם, הולכים כדרכם בקודש, מבחינת כזה ראה וקדש, מבחינת קדושה ראשונה, קדשה לשעתה וקדשה לעתיד לבוא. כל המקדש עצמו מלמטה, מקדשים אותם מלמעלה. זה ייחודיות שלהם, של אבותינו הקדושים, ושל אבותיהם הקדושים, איך שהם התעלו במעלות הקודש, מבחינת בלתי לשם לבדו, לא היה להם שום דבר שבעולם. כאשר היינו באים עם האדמו"ר הצדיק רבי חיים והאדמו"ר הצדיק רבי דוד לבית אביהם הגדול, והאיש משה שהיה גדול, וזאת הברכה שברך משה, היינו רואים מתוך 400 של קודש קוד הקודשים, לילה כיום יאיר כחשיכה כאורה. ואי אפשר, רבותיי, לספר, מי ילאה לספר את גדולתו ואת מעמדו. ובכן, מה נהדר כהן גדול כשיושב ועוסק בתורה, בנגלה ובניסתר. אז מורי ורבותיי, כאשר אנחנו מספרים מעט, בוודאי שנשמתו הקדושה מרחפת במקום הקדוש הזה, כי הוא ודאי בא לקבל את מחברתו בקודש. לפני למעלה מ-30 שנה, כאשר הסתלק מהי עלמא והגיע, מורי ורבותיי, הצדיק למדרגה, כמו שאנחנו אומרים, בנשמת כל חי. בהתחלה היה בבחינת בפי שרים תתרומם, אחר כך הגיע למדרגה בשפתי צדיקים תתברך,
אחר כך עלה למעלות ולפסגות גבוהות בלשון חסידים תתקדש. ולפני פסגותו מהיעלמה לגנזים מרומים היה בבחינת בקרב קדושים תתעלה. הסתלק מהיעלמה, כמו כל האבות הקדושים עליהם השלום, שהם אפילו האוויר של העולם הזה היה קשה להם להצטגל אליו, מתנתקו מן העולם. היו צדיקים שלא רצו לדבר בעולם הזה כי הרגישו שהדיבור שמוציאים מפיהם יוצא חס ושלום במקום של תומה. האוהב ישראל עליו השלום, שנים על גבי שנים התנזר מן העולם. עד כדי כך פעם אחת סיפר לי מורבי עליו השלום, כאשר סגר על עצמו את העלייה, לא היו הגבאים ונכנסו כמה אנשים בעלייה לחדר לקבל ברכה. לא ענה להם. כאשר הם יצאו, שאל את הגבאים, ראית כמה חמורים נכנסו? איך חמורים עולים מדרגות? אמר לו רבי, זה פלוני או פלוני או פלוני. אמר לו, תאמין לי שראיתי אותם כמו חמורים. כבר לא ראו את העולם הזה כלל וכלל. היה לנו שלא פעם אחת את דברי חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה, לומד במהרם שיף, אותיות הכי קטנות. בא בנו רבי חזקאל, עלינו שם בעל דברי חזקאל, התחיל לדבר איתו, לא זיהה אותו. אמר לו, אבא, את האותיות הקטנות של מהרם שיף אתה קורא, ואותי, שאני כזה גדול, לא מזהה אותי, אומר לי, שום שעבוד בגשמיות בעולם הזה. אני כבר מעלה במדרגה גבוהה. היה פעם אחת שבנו הצעיר של הדברי חיים לא הרגיש טוב, אמר לתלמידים, סיפור ארוך, אבל זה לא מקום להאריך, באה הרבנית, בכתה, איפה אתה יושב ולומד והבן בזקנה גדולה? אמר להם, תשמעו, כשהייתי צעיר והדברי חזקאל בנו הבכור, עבר עליו עגלה כמעט חתכה אותו לשניים, חיטטתי את עצמי והתפללתי ומסרתי נפשי עד שהתקבלה תפילתי. אמר לה, אז הייתי כמו עבד לפני המלך, והעבד יכול להיכנס בכל מקום, כמו שהגמרא מדברת הרבה חיים לבית עושה. אמר להם, אני היום שר לפני המלך, לא יכול להיכנס בכל עת. אני במדרגה גבוהה, שנגיעה בדבר, לא יכול להיכנס בכל עת. תתפעלו אתם, באמת תתפעלו בפעל התפילתם. רבותיי, צדיקים מגיעים למדרגות ולהשגות שהם מתנתקים מהעולם הזה. משה רבינו, פעם והאיש משה, פעם משה עבדי, אבל לפני פטירתו, וזאת הברכה שברך משה איש האלוהים לפני מותו. זה מדרגות מורה ורבותיי, אדם עולה לאט לאט, בפי ישרים, עד שמגיע לי בקרב קדושים. כמו שאמרה שולמית, איש קדוש עובר עלינו תמיד, הגמרא של מיני אדם והגמרא מתרצת. מה זאת אומרת מיני אדם? אדם צדיק לא רואים בפי החזות שלו, החיצונית, איך הוא מלובש, הכל נראה, איך זה, לא מורה ורבותיי. איש קדוש רק בדברים פנימיים, כך אומר הרבי ישראל מירושלים. לכן הגמרא מתרצת, או שלא ראה את הזבוב על שולחנו, או שמיטתו נקייה. זאת אומרת, דברים של פנימיות, דברים שאינו של פנימיות, אין קדושה. אדם שיש עליו קדושה מפנים, מבחוץ, זה רק גדולי עולם יכולים לדעת מה זה חוכמת הפנים, כמו שאומר הבעל שם טוב. למה נקרא עם פנים מלשון פנים? מי שרואה את הפנים, רואה את הפנימיות של האדם. אבל מי זוכר לדבר את זה, מורה ורבותיי? אנשי אמונה עבדו, היו גדולי עולם שידעו את הדברים האלה. לכן, מורה ורבותיי, כשאני מזכיר את מעלה הקדוש והטהור והצדיק הנשגב, שזכתה אשדוד מוריי ורבותיי, שמור אבי זכר צדיק וקדוש לברכה, ובעלה של המנוח הקדוש האדמו"ר, כבוד קדושת רבי משה עליו השלום, שהם באו ראשונים לאשדוד שלא היה בה שום דבר, והם הציבו את היסודות ואת התשתית של הקדושה ושל הטהרה במקום הקדוש הזה. שני גדולי העולם שהיו נסתרים שלא יצאו מפתח ביתם במשך שנים על גבי שנים ועבדו את השם במסירות נפש ובחינת בלתי לשם לבדו בארבע עמות של ההלכה ושל קדושה וטהרה הם טהרו את העיר וקידשו את העיר והכשירו אותה לכל מה שהגיעה ברוך השם בעיר הזו בזכות רבני העיר המראה דעתרה שליטה בזכות ראש העיר היקר והנכבד בזכות רבני הקהילות בזכות הקריות החרדיות בזכות הבתי דינים והישיבות המוסדות התלמודי תורה הבתי כנסת הישיבות מה גיסי הצדיק רבי חיים ואחיו הקדוש רבי דוד מה הקימו פה במקום הקדוש הזה מורה ורבותיי תלמודי תורה, ישיבות, גנים, מעונות, בתי ספר, סמינרים, כוללים, מוסדות תורה וחסד החסד שהם עושים בעיר ברבותיי מגיע לכל בית ובית זולת הדברי תורה שלהם, החינוך שלהם והדמות שלהם שהיא מקרינה קדושה וטהרה אז מורה ורבותיי אחר כל זה מגיעים לרבנית מזל עליה השלום מזל ראשי תיבות ממשבצות זהב לבושה רבותיי, עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון ביום הקדוש הזה מורה ורבותיי מי מקבל את פניה? כל העושים מצווה אחת מטיבים לו, מעריכים לו ימיו ושנותיו הקדוש ברוך הוא מכבד את הזקנים
מן התורה שנאמר מפי ניסים ותקום, מן הנביאים, עטרת תפארת סיבה, מן הכתובים, עטרת תפארת סיבה בדרך צדקה תלמצא, מן הנביאים, מן הכתובים, וחפרה הלבנה, ובושה חמה ונגד זקניו כבוד. התורה מזכירה את הזקנה תמיד בלשון שבה, ואברהם זקן בימים, בשם ברך את אברהם בכל. יצחק אבינו ויהי כי זקן יצחק, יעקב אבינו ויקרבו לבני ישראל למות. אצל ויקרא לזקנים, זאת אומרת מזקנים מתבונן, כך אנחנו משבח את הזקנה. עד אברהם לא הייתה זקנה, רק מאברהם אבינו מאז הזקנה משתבחת. ברוך השם זכתה לזקנה, זה נדיר להגיע לגיל כזה, והייתה בריאה ושלמה. כל פעם שבאנו לכיסא הצדיק האדמו"ר ראינו באחר באיזה מאור פנים, באיזה אהבת ישראל. אז מי שהייתה מחברתו בקודש של הצדיק הזה, ולא רק זה מורה ורבותיי, כלפי חוץ אתם רואים מה שאתם אומרים, הביטו וראו, אומר מי הנביא, הביטו וראו אם יש מכאוב כמכאובי, אשר עולה לי, אשר הוגע השם יום החלון פה, ממרום שרחש בעצמותיי בירדנה, וכולי וכולי וכולי, פרס רשת לרגלי, ישיביני החול, נתנה לי שום ממה כל היום דמה. אומר הביטו מבחוץ, הבת הזה מבחוץ, אבל הוראו זה מבפנים. אומר ירמיה הנביא, כשרואים בית המקדש יחרב, כולם מצטערים כשמביטים מבחוץ, איזה בניין, איזה פאר, עשרה ניסים לעשות בית המקדש, מעולם לא קיבלו הגשמים את עצי המערכה, מעולם נצח הרוח את אש עצי המערכה, וכו' וכו' וכו', דברים שרואים כלפי חוץ. אבל מבפנים מורה ורבותיי, מה היה מבפנים? רק מי שנכנס נפלא ולפני ברע. כהנים בעבודתם, עולבים מדוכנם, מסיים מעמדם, המזבח, מזבח הנחושת, מזבח הקטורת, המנורה, הארון, הקרובים, הסנהדרין גדולה, הסנהדרין קטנה, וכולי וקורבנות שמקריבים. מעמד שלושה פעמים, שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך. איפה כל זה היה מורה ורבותיי? אז זה רק מי שבפנים. כשרואים את הצדקת הזאת הרבנית, שהיא ניצחה כל המערכות, מחינוך הילדים, הצדיק לא ידע מה הולך בעולם. היה מנותק מן העולם, רבותיי, מגיל צעיר. ענייני העולם הזה לא היו שייכים לו כלל וכלל. היה רוחני מי שהיה קטן. כמו שאמרו לכם, נולד על ההר. יש אנשים שמטפסים להר, יש ילדים שנולדים על ההר, כשהם לא עברו את כל הטיפוסים האלה, הייתה לא שם גבוהה. אתה הולך אמר, מי שנולד לצדיק רבי חיים פתאו, איך יכול להיות? איזה נשמה מורידו? יש עולם העשייה, עולם הבריאה, עולם היצירה, עולם האצילות. מורידים נשמות ממקומות גבוהים ביותר שבעולם. אדם כזה לא היה לו מקומו, כמו שהגמרא אומרת, ביומה, תחלה מתהד. ראה הקדוש ברוך הוא, אמר ביוחנן, ראה הקדוש ברוך הוא צדיקים מועטים, עמד ושתנן בכל דור. מה שהשתנן? אומר מרם שפירא, בלשון שתיל, אתה מתפלא, מהיכן האדם הזה הוא גדל? איך יכול להיות במקום הזה? אני לא שייך לדורנו, לדור כזה שלנו, שצדיק הזה יהיה בדורנו, איך יהיה? לא, עמד ושתנן. וכבר הזרעים האלה היו לפני מאות בשנים, ועכשיו זה הביא אותו שתיל מוכן, כדי שהקדוש ברוך הוא יראינו, יטעים אותנו מהצדיקים שהיו לפני דורות ראשונים. הצדיקת הזו, מוריי ורבותיי, אם לא תדעי לך יפה בנשים, אתה רוצה להכיר את הצדיק, את בעלה. אתה רואה אותו בבית הכנסת, בבית מדרש, בתורה, במוסר, בהנהגה, במידות, בפעולות, במעשים. אבל האישה, איך תדע מה כוחה? לכן אומר את הגמרא, איה שרה, על הפסוק, איה שרה אשתך ואמרני באוהל. המלאכים ירדו משמיים, מורה ורבותיי. אתם יודעים להגיד אברהם אבינו בשמיים, היה מזעזע את כל השמיים. אלה תולדות השמיים בארץ ויבריהם. אל תקרא ביבריהם אלא באברהם. בשביל אברהם אבינו נברא כל העולם כולו. כל הנשמות של עם ישראל היו בגופו של אברהם אבינו. אחר כך עברו נפטר, עברו לגופו של יצחק אבינו, נפטר, עברו ליעקב, מיעקב עברו לשבטים, מהשבטים ל-70 נפש, מ-70 נפש ל-60 ריבוא, זה מה שיש בעולם. אחר כך יש רק נשמות כפולות. אם כן, האבות הקדושים, לעולם יאמר אדם, התנא בפרקי אבות, בתנא דבליהו פרק כ"ה, לעולם יאמר אדם, מתי הגיעו מעשיי למעשי אבותיי? למה? אתה אומר, בעמידה, אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, יצחק ויעקב, מי זה אבותיך? לא אבא שלך, לא סבא שלך, ישר אברהם, יצחק ויעקב. זו המדרגה של האדם, זה התכלית שלנו. וכמו שהבעל שם טוב אומר, יגיעו, מי יכול להגיע לאברהם, יצחק ויעקב? אלה יגיעו מלשון יגיעה. וכשאדם נוגע בזרם, אז הוא כבר מחובר לכל הזרם. מורה ורבותיי, זה התכלית שלנו בעולם הזה. לכן כשהמלאכים ירדו משמיים, פחדו להתקרב לאברהם אבינו. כתוב והוא עומד עליהם.
עד כדי כך שהם היו בטילים לפניו. והארי הקדוש אומר, מה זה ועומד עליהם? אם היו אוכלים, ולא ידעו את הכוונו של האכילה. והם אוכלים, והוא מקבל את הכוונו של האכילה כדי להוציא אותם מידי החובה. אבל מה ראו את אברהם? אלא בקר רצה אברהם, פליום שלישי למילתו, והביאו אותם כואבים, צער גדול, ומוסר את נפשו למען המלאכים. אז ראו את המדרגה שלו, עכשיו אמרו, אנחנו רוצים לדעת שרה עמנו, הרי הוא יתפל לה בנבואה. כמו שאומר החתם סופר, הוא לא היה לו זמן להתכונן לנבואה, לכן לא היה נביא כמו שרה, ושרה הייתה פנויה כל היום, הייתה מתכוננת. כמו שאומר רבי עקבה בו הצירה, ויהיו חי שרה, כל החיים של שרה ימינו ויהיו יותקי ובקי, זה כל החיים שלה, זה המהות שלה, ויהיו חי שרה, זה החיים שלה. אז כשהם באו אומרו, אי שרה אשתך, רוצים לדעת את ההשגות שלה, מה ענו לך, הנה באוהל. מורה ורבותי הצדיקת הזו, הנה באוהל, מסרה נפשה, למען בעלה הקדוש, כל אשת חיל כולה, כל אשת חיל כולה מדבר על שבחה, חוץ משניים. לא דעה בשערים בעלה, וכמו בניהי ואשרו. זכתה הצדיקת הזו לשתי המדרגות הללו. לא דעה בשערים בעלה הגדול, כמו בניה, ולא רק בניה, בניה, בנותיה, נכדיה, נימיה, זכתה ברוך השם, האריך הימים, וראתה דור שלישי ודור רביעי. היא תעמוד בתפילה לפני בורא העולמים, לבקש רחמים על בניה האדמו"רים, על נכדיה, על כל הצדיקים והרבנים שנמצאים פה, ועל כל הקהל הקדוש הזה שבא לכבודה, והתקיים בכם הפסוק, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום, אמן כן.